אוקיי, אז בערך חצי שנה לפני שהתחלתי את התוכנית, התחלתי לשחות, ובריכה וחצי היה לי קשה. אני בן אדם עם כושר, כלומר, אני יכול לרוץ 10 קילומטר, אבל הנושא הזה של שחייה היה לי קשה. אמרתי לעצמי שאני אתחיל להשתפר, ובאמת הצלחתי לשפר, אבל השיפור היה בקטע של לשחות 2 בריכות חתירה, ואז 2 או 4 חזה, רק כדי לנוח בחזה, ואז ממשיך. עוד 2 בריכות חתירה, עוד חזה. עוד בריכות חתירה, עוד חזה. ואז הגעתי לכמות של בריכות, אבל לא הרגשתי שאני משתפר בנושא של חתירה, ואמרתי, אולי מתישהו אני אתחיל TI, ואז ראיתי באמת שנפתח TI בקאנטרי מתחת לבית, שבשבילי זה היה סימן, מה שאומרים סימן משמיים שאני צריך להתחיל. אוקיי, אז עכשיו אני שוחה חתירה פרופר, אני לא מחליף לחזה, לא, פשוט שוחה חתירה. ואני עושה אימונים של 30 בריכות, 40 בריכות, 40 בריכות זה קילומטר, אני מחכה שיפתחו את הסגירת חורף ואז זה יהיה 33 מטר כל בריכה. המטרה שלי בסוף הייתה לשחות 20 בריכות בלי הפסקה, וזהו, זה האימון היומי. היום כבר 20 ברכות לא מספיקות לי, כלומר, אני נהנה לשמוע את המוזיקה תוך כדי שחייה, ופשוט זה לא נגמר, אתה פשוט סוחד, הלוך, חזור. סיימתי את הקורס ממש השבוע, ואני מרגיש שהכל השתנה. חתירה היא שחייה קשה לכל אחד, כל בן אדם שאני שואל אותו, חתירה זה קשה, קשה להתמיד לאורך הרבה בריכות עם חתירה, כי אתה מוציא המון המון אנרגיה ואתה מתעייף. TI גורמת לך לא להוציא אנרגיה. זאת אומרת, אם אני הייתי שוחה 4 בריכות ומגיע ל-160 דופק, היום אני כבר, אני עושה הפסקות בין כל כמה בריכות, אבל אני לא עובר את ה-130, 135 דופק.